צהריים טובים, הגענו לקוסמוי, אנחנו בחרנו במלון סלה החדש, בחוף צ'ווינג. אני אראה לכם טיפה איך נראה המלון ואיך נראה החדר שבחרנו. בעיקרון זה הבריכה, שם זה של המבוגרים, מאחורה זה של הילדים, החוף הים הוא ממש צמוד. אנחנו בחרנו את החדר הקרוב ביותר, אז אנחנו מטיילים עם ילד קטן, אז ככה שיהיה לנו יותר נוח. אז זה החדר, בואו ניכנס, נראה לכם איך זה נראה. נכנסים פנימה. זה המיטה. מכונת קפה, והמיני בר למטה. זה הארון, המשך מקלחת, אמבטיה, הבריכה הפרטית, הכל מאוד מאוד חדש ונקי, ארון מאוד גדול, וגם יש להם אפליקציה של המלון, ככה שתוכלו בעצם לתקשר עם כולם בלי לצאת מהחדר או מהבריכה. נוף פשוט מרהיב מהחדר. היתרון הגדול זה שהילדים יוכלו לשחק ממש מול העיניים. שתהיה לכם אחלה שהות במלון סלה בצ'ווינג.